כל קבר. אוקיי. פעם בחודש עשו לה... יש לנו עוד להגיע למחסן, לסיפורים, אז נכון להתקדם. טוב, איתי, ימיקי. בסדר, יש עוד, אנחנו משאבים, יש עוד הרבה. כן, ציביה, חבר'ה. שאלות, אתם לא מקשיבים. מה אם יש בנות שלוקחות את החומרים אצל מרים ועושות לבד? מה בנוגע לדברים האלה? זאת אומרת שאפשר להמשיך כמו עד עכשיו לקחת את החומר אם לא, אם זה נכנס בתוך התקציב או... אוקיי, נושא החומרים, מלבד נושא החומרים שאלות נוספות. אני מבין שזה מיצע את השאלות, שאלות נוספות, כן. כן, יופי. רוצים לקבל את הנחה שהרב מסוים של מי היה שחקש מדבר רבה. אבל זה לא קל, יש כאלה שמעטיפים את שחק. זה מירים. אני מה שעד עכשיו אהבתי שחק, כמו פעם אחרונה שאהבתי מירים. כל הכסף שיימתי בעצמי. בלי קשר, לא שומעים. לא שומעים. לא רע, תקשיבו, אני אחזור על עיקרי הדברים. כל העיקרון שאי אפשר להשוות אהבה מקצועית, כל אחד יש את העדפות שלו. אי אפשר להשוות את שתי העבודות. אצל מי למשל זה יעלה 5 שקל. חשבתי, זה יעלה 40 שקל. אתה תעשה את הבחירה, איפה כדאי לך? מה זה בחירה? אז אני... הממוצע נקבע לפי 10 תספורות. הם יעצים אותי הרדק למיריה. לא משנה, אני לא... אני כמו עם מיריה, אם היא בסדר או לא בסדר. להציג אותי ללכת במירה, אני חושב שאני לא רוצה, ואם אני אלך לשם, אני אשלם פי ארבע. איך עשית אותך? חשבונית. אז מה אתה רוצה? עכשיו תקבל את זה. זה מה שאתה? תשובה היא שעכשיו שתקבל את זה יותר כסף, אתה תוכל לספור את זה, אתה תחליט אם אתה רוצה לספור את הכסף הזה, זה יהיה חשבון דברים אחרים. אני כמה אני אשלם פי ארבע. מישהו אתה בניין לספור, מישהו בניין אישור לזה, זה לא שיקולים. החישוב הוא לא צודק והוא אפליה גסה לבנות, כיוון שיש בנות שיש להן שיער ארוך ושיער קצר, ובת שיש לה שיער קצר הולכת פעם בחודש לספרית, בזכותה להסתפר איפה שהיא רוצה. מה השאלה? השאלה שחייבים לפי 12 תספורות בשנה ולא ב10. כן, תודה. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה, שלא קשורה אישית. לפי איזה מפתח יזוכה החבר או החברה לתספורת? לפי המחיר של מרים, לפי המחיר של אזולאי או המחיר של ג'קלין? לפי מה הם קבעו את 10 תספורות? לפי איזה סל? לא 10 תספורות, לא כמות. גובה. לפי הגובה. אנחנו לא מדברים על סכומים. לא מדברים על מחירים. אבל מה אתם צריכים לשלם? אבל לפי איזה זיכוי אתם עושים? שכחתי להגיד, תספורת זה לא לוקסוס, זה צורך. זה הופעה וזה מאוד חשוב. זה לא לוקסוס. ועוד פעם, גם לגברים, 12 פעמים לשנה. אני נותן לו קמח, הוא נותן לו. ברגע שתקברו את התייעצויות ומי שיגיד משהו רוצה, תשובה לדודה. תשובה לך, דודה. המחיר יקבע לפי הממוצע של שלושת הסכומים של התשלום לאזולאי, תשלום לז'קלין ותשלום החומרים שמרים צורכת. לפי זה נקבע סל? לפי זה יקבע סל. אוקיי, ברור לכם איפה נובע הסכום? לא, איתי, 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 להגיד משהו, זה כבר חצי. להגיד או לשאול, אם זה לשאול זה מה שאנחנו חייבים להגיד לו עכשיו. לא, אני רוצה, פשוט, הדבר הזה לא ברור. זה לא עניין של שאלה רק,
אלא שהדברים לא ברורים, ובגלל זה יש כל כך הרבה שאלות. עד היום הקיבוץ אפשר ללכת אל ז'קלין. היום אנחנו אומרים דבר פשוט, וזה נכון אילנה שלא אומרים סכומים היום, זאת אחת הבעיות הגדולות, כי אנחנו מדברים הרבה בגדול, וחברים, יש דברים שלא מבינים. אבל אם ממוצע, זאת אומרת, אם היום אני הלכתי לדוגמה 10 פעמים לז'קלין, אני לא אוכל ללכת יותר 10 פעמים, אלא רק 4 פעמים בשנה. וזו בדיוק אפליה, וזה לא עניין של שאלה, אלא שאני מציעה שהנושא הזה ייבדק, כי הוא לא, ראית כמה שאלות יש ולא היה לגבי סעיף אחר. זה לא רק עניין של להתייחס או לשאול. פשוט אני חושבת שהנושא לא בדוק היטב. אבל כל מה שאמרת כבר נאמר וזה נרשם. באמת, חבר'ה, לא, תקשיבו. פשוט לא מבושל. אם אתם רוצים להתייחס לנושא, הנושא ברור עד כמה הוא לא ברור. אני מבקש. יש לי בעיה איתכם כל הערב היום. אני רוצה לדעת מה הסיבה שלא הובאו פרטים, כי האידיאולוגיה היא מאוד נזילה וסלקטיבית. אני חושבת שלפני שאנחנו יכולים בכלל להתייחס, היינו צריכים לראות את המספרים על מה דובר. וזה מתרגיל קטן שעשיתי עם בגדי הילדים והנהלה, לכן אני פשוט חושבת שאנחנו חייבים, לפני שאנחנו ממשיכים להתייחס, לדעת בכלל על מה אנחנו מדברים. על האידיאולוגיה אנחנו כרגע לא מדברים, מדברים כאילו בפרטים על הפרטים, ואנחנו גם על הפרטים לא מדברים. אז אני מבקשת, תגידו מה הסיבה שבגללה לא הבאתם את המספרים. אוקיי, ברור. אני רק שנייה, אלון, אלון, רק רגע, תרשה לי רגע, אלון, אני מבקשת אותך, לא. קלרה, ברנרדו מסתיר אותנו, אבל התשובה לקלרה אני חושב שהיא יכולה להיות גם לאחרים. המזכירות עסקה בנושא של סדר התהליך, קבלת ההחלטות בנושא הזה. אין ספק שאנחנו נמצאים כאן בשלב שבו יש לחברים תחושה שבו הם עלולים להיפגע, אין ספק בכלל. אין ספק גם דבר אחר, שהפורום הזה הוא פורום בלתי פורמלי. לא לחינם אני לא יושב שם, ולא לחינם אנחנו לא עושים את זה במועדון, לא לחינם אנחנו לא מדברים כרגע על איך אנחנו נקבל החלטות בסופו של דבר. אנחנו מנסים כאן בפעם הראשונה, או הצוות מבקש בפעם הראשונה, באופן בלתי אמצעי, לדבר עם אנשים. הדברים לא נחתכים כאן, אפשר בסופו של דבר להתנגד להצעה כזאת ולהצעה אחרת, אפשר בסופו של דבר, אחרי שמסכימים עקרונית להצעה, להתנגד להצעה המספרית. אפשר, דרך אגב, להתנגד עקרונית, ואחרי שרואים את המספרים, פתאום כן להסכים. יכולים להיות כל מיני דברים. אנחנו כרגע עוסקים בקטע העקרוני, לאו דווקא בקטע הפרקטי. בכוונה, מלכתחילה, קלרה, אנחנו כרגע לא עוסקים במספרים, לא כדי לבלבל מישהו. אני אומר שוב, אפשר להסכים עקרונית, אפשר לא להסכים עקרונית, וזה יכול להשתנות או להמשיך, כשרואים את המספרים. אפשר להסכים עקרונית שמעבירים נושא לתוך התקציב האישי ולהביא שלוש אפשרויות תקציביות. למה לא? אפשר. השאלה הבסיסית שעומדת לפני הערב הזה זה האם נראה לחברים נכון, עקרוני, להעביר סעיף זה, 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 זה וזה וזה, שמדובר כאן, לתקציב. השאלות שנשאלו כאן, למשל לגבי תספורת, למשל לגבי קוסמטיקה, לגבי חישוב החומרים, לגבי חישוב סוג הפעילות, וכמובן לגבי מה שהייתי רגיל מקודם, אילו בדיוק ההערות שהצוות צריך לשמוע כרגע. הוא לא יכול להתחייב שהוא יענה בחיוב או לפי מה שכל אחד רוצה, אבל זה בדיוק מה שצריך לשמוע כרגע. לכן אם אנחנו נעסוק כרגע במספרים, אנחנו לא נעסוק, קודם כל הם לא ערוכים כרגע לנושא מספרים. ב' אנחנו, מלכתחילה, היה ברור לצוות, היה ברור למזכירות, שהמפגש הראשון הזה הוא מפגש של דיון עקרוני. אם הנושא הזה למשל יורד על הסף ואין שום אפשרות להתקדם, כמובן לא הפורום הזה יכול לקבוע, אלא פורום נוסף של אספה. אבל יש תחושה לצוות שברור מה קורה. אני מבקש לה, בהמשך הערב, זו הייתה כוונה גם של הצוות, גם של המזכירות, לנסות לשמוע התייחסויות עקרוניות.
ואם לדוגמה הערות כמו לא מקובל עליי שקובעים סטנדרט לתספורת או לקוסמטיקה נמוך, אפילו אם זה לחלק מהאוכלוסייה, אבל נמוך ממה שהיינו רגילים, זאת התייחסות רלוונטית. לא חייבים לקבל אותה דרך אגב, אבל זאת התייחסות רלוונטית. עכשיו הנושא יותר ברור. רק שנייה, אני רוצה להתייחס גם. קלרה, אני רוצה גם לענות לה על הקטע של בעצם למה אנחנו לא מציגים מספרים, או למה בעצם אנחנו יושבים כאן ולא באספה, ובעצם לכל חבר יכולה להיות הזכות גם להרים את היד בסוף השיחה. השיחה הזו משמשת לנו בעצם לפידבק, פחות או יותר גם לשמוע, ושמתם לב שהנושא, יש נושאים שהם פרובלמטיים ויש נושאים שהם פחות פרובלמטיים. נושא התספורת והקוסמטיקה הם קצת פרובלמטיים, נכון, ויכול להיות שמה שאני ציינתי ומה ששמעתי ואספתי את מה ששמעתי, יכול להיות שבמחשבה השנייה, זאת אומרת, מרים יכולה לראות את זה קצת שונה, או אני יכולה לראות את זה קצת שונה, ויהודית שמסתפר אצל ג'קלין כל חודש רואה את זה אחרת. עכשיו, אני לא הלכתי ושאלתי כל חברה איפה או מה או מו, אלא פשוט הלכתי אל המקור, אל הנתונים, ובדקתי. ושווה לשמוע את ההתייחסות של החברים כאן. ואז לחזור על עצמנו, לשבת בצוות בצורה יותר מצומצמת, לבדוק את הדברים שוב, ולראות אם אפשר להציג אותם בצורה יותר ממוקדת, יותר ממוקדת. כן, שאלה חדשה בנושא? כן, אני כל הזמן שומע רק על חברים וחברות. באיזה מסגרת נכנסים הילדים, נערים וחיילים בכל המסגרת התקציבית הזאת? למשל, ילדים, על חשבון מי? על חשבון שלי, על חשבון חינוך? כנ"ל לגבי כל הצריכה של הנערים, של הילדים, אם זה לגבי קוסמטיקה ותספורת וכל הצריכה שהם מקבלים היום, הם יקבלו את השירות בתחנות חינם. מרים או רינה ירשמו את הנערים שהופיעו לביקור, וזה יופיע בהוצאות חינוך. זה לא קשור להורים, אתם לא תזוכו, ההורים לא יזוכו על זה, והם גם לא יחויבו על זה. נערים עד גיל 18, ילדים, מילדים ועד נערים. ועדת חינוך יכולה להחליט אחר כך שהיא מעבירה את זה לתקציבי ההורים, אבל זה סיפור אחר. כן, אנחנו נמשיך הלאה. שאלות נוספות? לא. רגע, יש לי הערה שלא קשורה בכלל לנושא שאני צריך לדבר עליה. אני עוד זוכר איזשהו משפט, או אפילו אולי מילה שבבי אמר, צבי, אמר בהתחלה, זה שאנחנו עניים. אנחנו לא עניים. אנחנו לא עניים, בסדר? אם אתם... כנראה שאנחנו לא מכירים בדיוק מה זה עניים, על כל פנים, לפי סכומי הכסף שכולנו יחד מוציאים להחזקת אדם, אנחנו לא עניים, אנחנו בסדר. לא בעשירון העליון, גם לא בעשירון התחתון. אז אנחנו לא עניים. מה שקורה זה ככה. אתמול חתמנו, אנחנו במשק לא, אבל נחתום בקרוב, ובכלל צריך להחליט על כך, נחתם איזשהו הסכם עם האוצר ועם הבנקים לפתרון בעיה קשה, בעיה של החובות של העבר. ההסכם הזה מחייב אותנו איזושהי רמת הוצאה להחזקת אדם. הלו, אני מדבר. איזושהי רמת הוצאה בהחזקת אדם, שזה להפתעתנו, הרמה הזאת שהיא צריכה להיות 7% נמוכה יותר, 7% נמוכה יותר מההוצאה הממוצעת של התנועה הקיבוצית בהחזקת אדם או בהוצאות קיום בשנת 88. משפט ארוך, אבל זהו זה. להפתעתנו, אנחנו בשנת 89
אנחנו עומדים קרוב מאוד למספר הזה. כלומר, אנחנו בסדר. כלומר, בסך הכל הכסף שאנחנו מוציאים היום, אנחנו לפי הסכם, אנחנו די בסדר. מה באים להציע פה אם כך? אם אנחנו בסדר, זאת אומרת, סך הכל הסכום שאנחנו מוציאים בסדר. לפי מה שאנחנו מוציאים, כנראה אנחנו לא כל כך עניים. אז מה כל הפוג'רס הזה? נכון, קלרה? בשביל מה? אני חושב שהיה מן הטעם לבקש איזשהו, אולי משאל עם, אולי סקר בין החברים, ולשאול אם כולם מרוצים ככה כמו שזה, והתחשב לקחת בחשבון, שיהיה ברור לחלוטין, שב-1990, 91 ו-92 אנחנו נמשיך להוציא את ה3 מיליון, זה כסף של אז, של סוף 88, 3 מיליון שקל החזקת אדם. זה מה שאנחנו יכולים להוציא ולא יותר. אם מרוצים, כפי שאנחנו מוצאים את הכסף, זכותנו להחליט איך שאנחנו רוצים. יותר מזה, לא. זה בטוח שלא. לא ייתנו לנו פשוט. הסכום הזה, אנחנו יכולים להחליט איך להוציא אותו. לבטל לחלוטין את התקציבים האישיים והתקציבים הנורמטיביים, לעשות את הכל חופשי, לחלוקה חופשית לחלוטין. הכל פתוח, כל אחד לוקח מה שהוא צריך. לזה באתי לקיבוץ, זה אידיליה, אני רוצה אותו ככה. זה היה לפני 30 שנה, חשבתי אולי בכל זאת. כשהגעתי לקיבוץ כבר התחילו לחלק לי את הדברים לפי רשימות. זה לא היה חופשי. אני רוצה לראות אם באיזשהו סקר בין החברים, כולנו מרוצים וכולנו רוצים שבסכום הזה אנחנו חושבים שאנחנו נעמוד ונוכל לעשות איך שאנחנו, או כפי שעשינו עד אתמול, או חופשית לחלוטין. אני מניח שחלק גדול מהחברים יצביעו בזה שככה לא נראה לנו. על הכספים שאנחנו מוצאים אולי אפשר לנצל אותם קצת יותר טוב. כי בסך הכל על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים לזה שיספק את הצרכים שלנו. אבל יש צרכים ויש צרכים. קשה להאמין שבדברים הקטנים שאנחנו מדברים פה, כל הסכומים, סליחה, בכל הסעיפים, יש מישהו שהוא בטופ. הוא צורך הכי הרבה. גם בעישון, גם בתספורת, גם בקוסמטיקה, גם בהספקה חופשית, גם בהספקה מצומצמת ובהקצבה הזאת ובהקצבה אחרת. ייתכן שיש אחד כזה? אז אולי לא מקומו כאן, אצלנו. אבל יש להניח, ככל שיש יותר סעיפים שנמצאים ביחד, באיזשהו להחלטה של החבר, סעיפים ביחד, כן? כולם ביחד, ולא לוקחים כל סעיף בנפרד, יש יותר סיכוי שתהיה תשובה הולמת שהחבר יוכל להחליט בקלות. הוא מעדיף זה על חשבון משהו אחר. הרי לא סביר שמישהו צורך הכי הכי הרבה בכל. אני רוצה להזכיר שבסך הכל אנחנו מדברים על שינוי שיטת חלוקת הכסף שאנחנו מוציאים בהחזקת אדם. לא פחות מזה. על כל פנים אני לא אסכים שמישהו ינסה להקטין את סכומי החזקת אדם, כן, לטובת לא יודע מה. כמה אנחנו יכולים להוציא, זה מאוד מאוד מוגדר וברור. וזה בסך הכל, ביחד זה מה שאנחנו מוציאים בשנת 89, בערך מה שהוצאינו ב-88. זה ההערה. טוב, תודה רבה על ההערה. לא, אהרון נתן הערה בונה כדי שאנשים שישאלו בעתיד יבינו באיזה מסגרת השאלות. כן, בהחלט, אחרת הם לא היו עושים אותה. הם לא עובדים בניוטרל. כן, כן, כמה שתרצה יהיה לכם כל הלילה. גם העם יוכל לקחת. מדויין. כן, בבקשה, מי עכשיו? ביארון. ביארון. הוא הסכיר אותי, ואין לי שום דבר נגד ולא בעד. אני פשוט מבררת את עצמה. על פי מה שאמרת עכשיו,
מה ההיגיון שמסתתר, או מה הסיבה, למשל, לחלוקת הכסף של הטלפונים, אם אנחנו ממילא מקבלים החזר על הפעימות. זאת אומרת, פה השיטה היא אותה שיטה. אנחנו נקבל את הכסף ונדבר כמה שאנחנו נרצה ונשלם עד כמה שדיברנו. היום זה בדיוק אותו דבר, נקבל את התקציב. אנחנו מקבלים היום מספר פעימות, ומה שלא נכנס בתקציב הזה, אנחנו משלמים. אז אני לא מבינה מה אתה הולך לחסוך, למשל, בסעיף הזה. מה ההיגיון שמסתתר? אני מנסה כל הערב פה לדלות את ההיגיון מכמה הצעות, לא מהכל, לא מהכל, מכמה הצעות. למשל, הטלפון, כי לא ברור לי על פי מה שאמרת. כן, דבר נוסף. כן, אני אמרתי שלא סביר. יכול להיות שיש כזה, אבל לא סביר. שיש מישהו שצורך את כל הפעימות של הטלפון, את כל הקילומטרים של הרכב, את כל הספריות הכי טובות שבעולם. ארון, לא הבנת. תקשיבי רגע, אני בדיוק הבנתי, תקשיבי רגע. לא מקבלים את זה בטלפון, לא מקבלים את זה בטלפון. לא מקבלים את זה בטלפון. אה, אני מקבל שכל השנה מי שלא... אז יש שני הבנה. לא, אין. אז עכשיו את לא מבינה יותר? אנחנו נעבור לסעיף הבא. שאלה טכנית. לא, הייתה שאלה טכנית. אוקיי, בבקשה. ענן. טוב, לי נתנו איזה סעיף גם פשוט. זה הסעיף של אישון. אני מתמצא טוב בו. יכול להיות שהיה יותר קל להתכונן עם איזה שיר פעם. קוסמטיקה היה יותר קל, לא? טוב, חברים, אני אציין קודם לגבי הנושא של עישון. איך השיטה פועלת עד עכשיו? גם אותי לא שומעים? אני כבר קראתי. אמרנו לכם אחת ערב להתקרב, עכשיו? חבר'ה, לא לפגוע באנשי הצוות. אני קודם אציין בנושא של עישון כמה נתוני יסוד, שמזה גם כן משתמע גם איך החלוקה מתבצעת היום. קודם כל, יכול להיות שיש חלק מהמספרים, כמובן שהמספרים הם יכולים להיות משתנים בהתאם לשנה, כל שנה, בהתאם למספר המספר החברים שרשומים ברשימות שלנו, כאשר המספר הזכאים כולל את החברים, את המועמדים ואת ההורים שמקבלים תקציבים. במקרה הזה, לצורך איזשהו סקר ראשוני שערכנו, ולפי מספרים של שנה שעברה, היו כ-275 חברים זכאים לתקציבים. זכאים חברים שמקבלים תקציבים, לא לאישון, תקציבים כללים, 275 חברים. מתוכם המעשנים היו כ-86. 86 מתוך 275 חברים. המספר שמשתמע מזה שמעשנים היוו כ-31% מכל האוכלוסייה הזכאית. המספר הבא זה מספר שכבר ידוע אולי יותר למעשנים, וזה שהמעשנים היו זכאים לקבל עד כ-12 חפיסות סיגריות לחודש בשנת 89. כאשר המחיר, שוב, המחיר הממוצע, כי יש פה איזה סל של סיגריות שונות, שכל אחת יש לה מחיר אחר, אבל הממוצע של חפיסה מתוך אותם הסיגריות היה שקל 22. אני לא יודע אם זה המחיר הסופי, כלומר של סוף שעה. נובמבר. המחיר הנוכחי. 89. לא כלולים במחיר הזה את אותם הסיגריות שהיו בחלוקה חופשית. האלה שאומרים שזה סיגריות, אני לא יודע. המספר הבא זה שעלות שהייתה, עלות ההקצבה למעשן בשנת 89 הייתה כ-16 שקל לחודש. זה אותם ה-12 חפיסות כפול שקל 22,
זה היה בערך כ-16 שקל לחודש. העלות החודשית מאותה חלוקה הייתה כ-1,400 שקל, זה עלות למשק. 1,400 שקל קיבלו בחלוקה חופשית החברים הזכאים, המעשנים, כאשר בנוסף לזה חברים קנו בקולבו כסכום הזה בנוסף, כלומר עוד 1,500 שקל הוציאו חברים מכיסם על סיגריות. כלומר שזה, החלוקה החופשית הספיקה בערך לחצי מהצריכה בפועל. על זה אנחנו צריכים להוסיף עוד איזה 150 שקל לחודש, שהם הסיגריות שהיו בחלוקה חופשית, הסיגריות הזולות, שאותם לא הכנסנו בצורך זה לחשבון. המספר אולי, המספר האחרון שאנחנו יכולים לציין פה, זה שבהצעה של התק"ם, שבו, שגם בסעיף הזה יש המלצה לכלול אותו בתקציבים המקיפים של החבר, יש איזה סכום של 80 שקל לחבר לצורך הסעיף הזה שנקרא אישון. עכשיו צריך לקחת בחשבון שזאת, אלה הנתונים הבסיסיים שהיו עד עכשיו לנושא של סיגריות. עכשיו כשאנחנו ניגשים להציע איזושהי הצעה לגבי השינוי לקראת השנה הבאה, אז יש כמובן כמה אלטרנטיבות, מהקיצוניות ביותר שהן אומרות בפשטות תן לכל חבר את אותם ה-80 שקל שמוצאים על ידי התק"ם ושכל אחד יסתדר בזה, כדוגמת נחלות שזה כבר פועל ככה, לבין הצעות הדרגתיות עם מדרגות שונות בהם באים שיכול להיות שהביטוי של המדרגות זה סבסוד מסוים של הסיגריות שהחברים קונים, כאשר אפשר לציין נגיד שחבר ישלם על כל חפיסה מהחפיסה הראשונה, לא תהיה יותר חלוקה חופשית, אבל הוא ייהנה משיעור של סובסידיה מסוים, שזה מה שאנחנו צריכים לקבוע, כדי להקל על אותם החברים שמעשנים, וכדי שהעלות שלהם לא תהיה גבוהה במיוחד, כי ברור שמשינוי השיטה הזאת, אלה שלא מעשנים הם הנהנים העיקריים, ואלה שמעשנים יכולים להיות ניזוקים בשיעורים שונים תלוי במצב. ופה צריך לציין מצבים שונים באמת. ישנו המצב של משפחות בהם אחד מבני הזוג מעשן, ואז יכול להיות ששוב בשיעורים שונים של סובסידיה יכולים להיות מצבים שיש איזון מתוך זה שחבר אחד מקבל תקציב והשני מוציא לו את התקציב בסיגריות, זה נגיד במקרה של בני זוג שאחד מהם מעשן. כמובן שבמקרה של שני בני זוג או יחיד שלא מעשן אז הוא נהנה מכל התקציב, ודומה הנזק יכול להיות דומה באותם היחידים שמעשנים, כאשר יחידים אני מתכוון לרווקים צעירים או יחידים שהם מעשנים, והתקציב הזה של 80 שקל בשיעורים המקובלים של הוצאה שישנם היום הם אמורים לא להספיק. עכשיו כדי להתגבר במידה מסוימת על הבעיה הזאת, אנחנו אלינו, אם כי שוב אנחנו לא רוצים לקבוע היום מספרים, אבל אלינו אפשרות אפילו בצורה, כדי שזה יתקבל בצורה הדרגתית בשינוי של השנה הראשונה, אפשרות של סבסוד על הסיגריות, כאשר את השיעור של הסבסוד אנחנו נקבע בהמשך. אני רק הייתי רוצה, כדי שתקבלו איזושהי תמונה, שוב בלי להיכנס ולהתעמק יותר מדי במספרים, בוא נגיד ככה, משיעור הצריכה של השנה האחרונה, ואם אני עושה באופן ממוצע ואני יודע שכל אחד הוא שונה,
אבל בסטטיסטיקה אנחנו מתייחסים לפעמים לממוצעים, אז יש מי שהרוב יימצא בתחום הזה, יש מי שיהיה פחות, מי שיותר. לפי הצריכה של שנה שעברה, יוצא איזשהו ממוצע שהחברים צורכים, החבר הממוצע צורך בין 25 ל-30 חפיסות בחודש. המעשנים. זאת אומרת, בוא נגיד בשיעור של חפיסה אחת ליום. אני לא מבין גדול בזה, אבל זה המספרים אומרים. אם אנחנו ניקח דוגמה של חבר שצורך כמות כזאת, ואני רוצה לתת לכם מספרים כדי להמחיש את זה. מספרים לא רלוונטיים לתקציב, אלא מספרים שמתקבלים מחישוב כללי. חבר שמעשן בין 20 ל-30 חפיסות לחודש, אם יהיה שיעור של 10% של סבסוד על הסיגריות, אז או שיצטרך להוסיף שקל לחודש או אפילו כלום, לעומת מה שקרה בשיטה הנוכחית. אם זה יהיה 15%, אז יהיה שוב שקל או שקל ומה, יש מי שירוויח אולי שקל, יש מי שיצטרך לשלם אולי שקל. ופה כמובן, אלה שמעשנים יותר, אלה שימצאו בה קצת בדרגה גבוהה, זה אלה שיצטרכו לשלם פחות, כי הם ייהנו יותר מהסובסידיה. במקרה של 20% של סובסידיה, וזה השיעור הגבוה ביותר שבדקנו, אז שוב, החבר שצורך נגיד 30 חפיסות לחודש, הוא יוציא 2 שקל פחות לחודש, לעומת שקל יותר אם הוא צורך קצת פחות. וכל זה, המספרים האלה, אני שכחתי לציין, זה במקרה של משפחה בו אחד משניהם מעשן. אלה המקרים נגיד שצריכים לעבוד. למעשה אנחנו מניחים הרוב, כי בין אותם ה-86 חברים שמעשנים, אז חלקם הם כאלה שבני הזוג שלהם לא מעשן, ואז מתוך אותם 86 יורד כמות מסוימת של חברים שהם אמורים להיות כלולים בחישוב הזה. ואז אנחנו לא עשינו סקר עד כדי כך לראות כמה זוגות ששניהם מעשנים ויחידים שמעשנים, כדי לראות מתוך ה-86 כמה הם הניזוקים אולי היותר. אבל כדי להמחיש את זה באלה שניזוקים יותר, אז נגיד ככה, שאותם החברים שצורכים את הכמות שציינתי, אז אם שיעור הסבסוד יהיה כ-10%, אז הם יצטרכו להוסיף, כל חבר יצטרך להוסיף כ-5 עד 7 שקל לחודש, לעומת הקיים היום. אם שיעור הסבסוד יהיה כ-15%, אז הוא יצטרך להוסיף בין 4 ל-6 שקל, ואם יהיה 20%, אז הוא יצטרך להוסיף כ-3 עד 5 שקל. זה פחות או יותר כדי להמחיש את הנושא, כדי שלא יגידו שמדברים על סיגריות בלי לעשן. אז זה פחות או יותר מה שאני יכול להגיד בשלב הזה. כמובן, אם יש שאלות להבהרה ואם יש לנו תשובות, אז נשמח. כן. פונצ'ו, השאלה שלי זה עם המספרים שאתה אמרת. לפי החישוב שאני עשיתי, ואני לא מעשן, אם מקבל 20% על 30 חפיסות שהוא מעשן, זה 6 חפיסות. הערך. 20% הנחה על מחיר שלנו. סובסידיה על 30 זה המחיר של 6, זה חלק ב-5. אני לא מבין איך אתם מגיעים על הבדלים כשהוא עם 20% מקבל חצי מה שמקבל היום. אוקיי, על הסעיף הזה אנחנו עשינו יותר ממאסטר, דוקטורט. לכן יש, נעשה על ידי מחשב, וחבר שעובד במחשב, לכן יש תשובות העניין. אם באמת כדאי להיכנס כאן, אני לא חושב שכל החברים יבינו. אני הייתי מציע
היות במילא אנחנו לא עומדים להחליט ומחר החברים יצטרכו להתחשבן בכל בו, אני מציע שאנחנו נפרסם אולי, או אולי בשיחה הבאה, אנחנו נפרסם בצורה פשוטה בכתב את הנושא הזה, כדי שהחברים אולי יהיה להם יותר ברור. אם עוד אחד ידבר כמו משה, אז יהיה הרבה יותר מסובך. אני לא הבנתי מה בדיוק הוא הציג את זה. יהיה מסובך. אני שואל מאיזה מקורות ייקחו את הכסף כדי לסבסד? מאותו התקציב הכולל שהתק"ם מקנה לצעיף של סיגריות. אם התקציב של התק"ם זה 80 שקל לחבר, אז אם יהיה סבסוד, אז זה ירד מאותם ה-80 שקל. כלומר, ה-80 שקל יסבסדו את הסיגריות, ואז יהיה 60 שקל, 70 שקל לחבר. תלוי כמה הסבסוד יהיה. והבנקים יקחו ב-3 מיליון שקל. כן, אילה. מדוע שמי שמעשן לא יקבל סיגריה, מי שצריך לצבוע שיער לא יקבל צביעת שיער, מי שצריך קצת יותר קמח לא יקבל קצת יותר קמח וכן הלאה, במקום לעשות את כל הבלגן. מה זה, חיבור לתוך? אני רוצה לדעת משהו. לפי ההצעה, כל חבר יקבל תקציב לסיגריה. כל חבר מחליטים שזה יקבל כל סיגריות, מקבל כל חבר, גם מי שלא מאשר. השאלה זה למה? מי שלא מאשר, הוא צריך לקבל את הכסף הזה. לא יודע, אני לא יודע. אוקיי, השאלה ברורה. שאלה ברורה. כדי שיש לך לשלם עם הכסף הזה, מי שכל כך חלק מהכסף קרה. לא יודע, זה לא תשובה. זה בהחלט תשובה. מי שלא מאשר, יכול להשתמש בכסף הזה, לדברים אחרים, הוא צורך יותר מכם. הלו. השאלה ברורה, כמו. העיקרון ברור. אמרנו. לא, אוקיי, בלי דברנו. אם רוצים להכניס כסף בכוח לאדם שלא צריך את הכסף. יש לך עוד אחד. רוצים להכניס את הכסף בכוח. אוקיי, קרמון. רוצים להכניס את הכסף בכוח. קרמון. עד השנה כל משפחה הנושא רכב, כן? עד השנה כל משפחה מקבלת 500 קילומטר חופשיים. כל זוג 600 ושבע. כמה? 600 ושבע. לשנה. 200 קילומטר. 22. לא, בערך, נו, לא נדבר על מספרים. מה זה 6.7? מה זה 6.7? 7 קילומטר. לא זה אתם. למה, היה 8, הורידו בחוץ. נוכל על 607. לא 600 ולא 612. כן, נו. נגד קיבוץ מקבל מה לעשות. יש לנו פטנטים. טוב, להיות בכל זוג מקבל 607 קילומטר.
ללא תשלום, ובסוף השנה מתחשבנים אם לא ניצל את הקילומטר, את כל הקילומטר הזה. אז חלק מועבר לתקציב, לא יודע באיזה, בכמה. 22 אגורות. 19 אגורות. 19 אגורות. ההצעה שלנו היא אחרת. רק פעילים אני אומר. זה קורה רק לפעילים. כן. איתי אומר שקורה רק לפעילים דבר כזה, שמחזירים לו בסוף השנה. ו... עוד לא עברת השנה. אמרתי לכל הפעילים. כן. אמרתי לפעילים. מה? סליחה. בין היתר, גם לפעילים. טוב, אז ההצעה של הוועדה מתייחסת למעשה להצעה של התק"ם בתוספת קטנה. הצעת התק"ם אומרת להעביר את נושא הרכב לתקציב מקיף. זה נקרא תקציב מקיף עכשיו ולא תקציב כולל, כי מקיף יותר ממה שהיה קודם. סך הכל מדובר שם על איזה 50 שקל. מה שהוועדה 50 שקל לאדם, לחבר, כלומר לזוג זה 100 שקל, כאשר אם זה יחיד כמובן מקבל תוספת, כפי שהיה מקובל, כמה? 25% מעל ל-50. התוספת של הוועדה אומרת כך, עד ל-500 קילומטרים הראשונים של כל חבר, החבר ישלם יחויב רק על הדלק, על הדלק בלבד. ובואו נגיד ככה, יש שלושה, נוהגים לדבר על שלושה מחירים לקילומטר בעלות הרכב. אחד זה העלות הכוללת, סך הכל. מה זה עלות כוללת? זה הדלק והשמן והצמיגים והתיקונים והרישיון והביטוח וההוצאות החזר הון, זאת אומרת על זה שהשקענו וצריך להחזיר את זה, וכך הלאה וכך הלאה. סך הכל על רכב ממוצע משלנו זה משהו בסביבות ה-40 אגורות לקילומטר. זה המחיר כולל הכל. יש מחיר שמתחשב רק במשתנות. מה עם המשתנות? זה משתנה בתנאי שנוסעים. זאת אומרת, ההוצאה היא תלויה במספר הקילומטרים שנוסעים. למשל ביטוח, אין לזה, לא משנה אם הרכב עומד פה ובכלל לא נוסע במשך השנה, ביטוח משלמים ממילא. ואם כבר קנינו אז כמובן משלמים על החזר ההון. אבל אם נוסעים כמובן על כל קילומטר זה תוספת דלק, הוצאה ישירה על דלק וגם על יחסית לתיקונים, צמיגים וכך הלאה. המשתנות זה בסדר גודל של 19 אגורות כיום, 19 אגורות לקילומטר. לרכב סוברו כזה פשוט כמו שלנו. הדלק מתוך המשתנות זה 10 אגורות. אנחנו חושבים שיש לחייב את החברים רק בחלק של הדלק ולא להתחשבן בדיוק אם על הקילומטר התיקון המסוים היה בגלל הקילומטר העשירי שחבר מסוים נסע או לא. כלומר החלק של התיקונים, חלק של המשתנות, זה חלק מסך הכל הוצאות במקומו מונח, אבל לא צריכים להתחשבן עם החבר על הקילומטרים, על העלות הזאת, על כל קילומטר וקילומטר. ואנחנו חושבים שב-500 הקילומטרים הראשונים לא לעשות את זה, לחייב את החבר רק על עלות הדלק. זאת אומרת, יש לנסוע מפה למטולה, סך הכל זה בערך 10 אגורות לקילומטר, כפול מספר הקילומטרים פעם ופעם. אם מישהו יעשה חשבון, יסתבר שבצורה כזאת אנחנו מכפילים באותו כסף, אנחנו מכפילים את האפשרות של החבר לנסוע באותו תקציב למעשה, במקום, לא מכפילים, במקום 607 קילומטר לזוג זה יהיה 1,000 קילומטר,
מעבר ל-1,000 קילומטר לזוג או 500 קילומטר ליחיד, זה יהיה מחיר של עלות המשתנות, כלומר 19 אגורות. זה אחת הכוונות, זאת אומרת זו ההצעה. נשמח לשמוע הערות, הצעות. מה פתאום? זה 19. הכוונה זה לא להריע. להריע. הכוונה זה לא להערה, לחבר. ואם היום זה בלתי מוגבל במחיר, בתאריך מסוים, אז אני מניח שנציע שמעבר למה שאמרנו, יהיה במחיר כזה, גם בלתי מוגבל. כן. אני רוצה לדעת, אם אני מקבל את הכסף בשלב הראשון, אני מקבל את לא דיברנו על זה, אתה צודק ב-100%. אני אציע, למשל, שקודם כל ניקח בחשבון מה זה מחיר דלק לפי מחירון חשב. מה זה מחיר דלק לקילומטר, לא מחיר הדלק לליטר. ברור. אלא כמה זה עלות דלק לקילומטר. לפי חשב, זה מה שאנחנו ניקח, סובארו 1,300, לא יודע מה, יוצא פעם בחודש, יוצא כזה דבר. א', ב', אני אציע ש... בגבול מסוים, יש גבול של רגישות, לא על כל חצי אגורה לשנות את המחיר, אבל נניח מעבר לשתי אגורות, אגורה אחת או משהו כזה, שתי אגורות יכול להיות, לפלוס או למינוס, לשנות. זאת אומרת, יש אפשרות כזאת, שבמילה ותהיה עלייה, דרסטית במחירי הדלק, יכול מאוד להיות שבתקציב של החבר יהיו תוספות. לא אמרתי. אמרתי שהחיוב יהיה בעצם למחיר הדלק, לא הזיכוי הפוסטריורי. יש הצמדה בצד. האינפלציה לא הייתה מכסה את זה פעמיים. יש אינפלציה, נו. יש כיסוי לזה. הכיסוי יש לו באינדקס שלנו. זה מתחיל להכניס את זה לחשבון של החברים, אתה צריך לתקן.
הדלק, ברגע שאתה מתחיל על כל האמורטיזציה, אז גם צריכים לתת את התקציב שלנו בהתאם לכל הדברים האלה, כי התקציב שלנו לא מתאים לחסות כל דבר. אז העניין של הדלק זה נראה לי הגיוני, כי התקציב שלנו לא בנוי להחזיק את כל המכונית. אז את בעד. כרגע דווקא התקציב של רכב נפל בדיוק בהערה של הסקלרה קודם על הטלפונים. אם אתה משתמש ב-607 קילומטר אתה לא מקבל אקזר, לא השתמשת, קיבלת אקזר על המחיר של המשתנות של הרכב. זאת אומרת, שמי לא משתמש, נכנס לו לתקציב, מי שמשתמש, לא מקבל, אם משתמש יותר, משלם על המחיר המשלם. זאת אומרת שכל שינוי, כרגע בזה, אני רואה זה לרע חבר, כי אני מקבל סיכוי על מחיר הדלק, הדלק שאני אשתמש אחר כך לא יודע לאיזה מחיר, והמקרה שקרה שהדלק ירד במחיר, אני חושב שזה היה חד פעמי ולא הולך, על התחשבות שקודם כל הקילומטר כבר ירדו פתאום בין הכיסאות ל-20% מתחת, מ-607 ל-500, אני חושב שמזה רק אנחנו יכולים להוריד מעלות החזקת האדם. לדבר שהוא ברור כרגע, זה בתוך התקציב, כי אתה מקבל את הכסף אם לא השתמשת, ואני לא רואה צורך לשנות את זה. כן. דודי, דודי. שלום. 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 מותר לתת הצעה. לזה באנו. כלפי הטלפונים וכלפי הבנזין, לא להוסיף אותו בהתחלת השנה, כל חודש להוסיף אותו, וגם אנחנו לחלק את זה ל-12, ואז עולה הדלק, מוסיפים יותר. עולים האסימונים, או לעשה פעימה, להוסיף יותר, לכמות הפעימות. זה ברור, זה ברור, זה ברור, שהוא אומר שזה נכון למי שלא נוסע, למי שלא נוסע. זה מעניין, מה שאתה למי שלא נוסע בכלל. נכון, זה פשוט הנוכחית יותר טוב. היום, הדלק... מי שלא נוסע. היום, בוא נעשה כשמונה הדלק קילומטר. היום מחייבים אותו על 400 קילומטר לפי שעה. אין לנו זמן, הוא אומר עם 80 שקל פחות. לא, לא לבד. היום יש לו 100 שקל. לא, אין לי את הכל אופו, זה צלם, יש לי את כל השאלה. לא. אין לי. איפה גורים? אלף הוא נשאר עם מינוס 80. תקרא להם, יש לי גוינה. עם אין, לא לבד. תקרא להם, ילדן. היום הוא יעשה 1,000 קילומטר כפול 10 אגורות. הוא צריך לשלם 100 שקל, יש לו 100 שקל יותר. תשתלמי, אין יש. הוא יביע 80 שקל. מי שלא נעשה את זה, אם אתה בתקציב היום, יש לו כפול 20 אגורות. אבל זה בנוי למי שנוסע. מי לא נוסע? אבל אם אתה אומר שהיום אנחנו בנתים לא נוסע... לא, אבל הם חושבים שמפסידים לעומת... ברנרדו, כוכב חדש, ברנרדו. כן, חבר'ה. טוב, עכשיו אנחנו... כמה כסף הגדול? כמה כסף הגדול? ילדים. עד פה טוב. אני פה טוב? רק שנייה, אילן, אני פה טוב.
עכשיו בחינוך? איפה הנייר? אבל באמת יש הרבה כסף. הנייר, הנייר הרציני. איזה נייר רציני? מבין שזה פה גם בא עם מספרים? זה הרלוונטי? מספרים שלא אנחנו קבענו. אלה זה הרלוונטי. תגידו איזה מספרים מקבע וכך. לגבי נושא רגיש לא פחות מהקוסמטיקה והתספורת, זאת אומרת, זה התיק לא קל לטיפול, וכנה לגבי הנושא של ביגוד, שבוא נגיד שהיום, ואני אתן לדבורי קצת להתייחס לנושא הכללי של מה שקורה היום בעצם בחלק, איך בעצם המערכת מתפקדת בחלק של מחסן הבגדים, או שאין לי תציג את זה. יותר ויותר בעצם דברים עוברים לטיפולם של ההורים בנושא של ביגוד. המטפלת, שהיום כבר לא מטפלת בחלקים בצריכה או בטיפולים הפיזיים של הילד, אם זה בעיקר בגיל בית ספר. התקשורת עם המחסנאית היא בעיקר הורים מחסנאית ולא מטפלת מחסנאית. הייתי רוצה שדבורי או אניה יציגו את החלק הכללי של הנושא, ואחרי זה ניכנס יותר למה כולל התקציב ואיך בעצם ההורים יזוכו בתקציב לפי איזה שהם נתונים שהתק"ם ממליץ כמובן. אני חושבת שכל החברים הסכימו באספות אחרונות על שינוי שיטת החינוך בבית. תפקיד המטפלת היום היא תפקיד של מחנכת, היא כבר לא אם בית. כל הנושא של טיפול בבגדים עבר ישירות מהורים למחסנאית. לפי הניסיון של החודשים האחרונים, של התקופה של החורף, היה לי מאוד קשה להתמודד עם הנושא הזה. אני חושבת שצריכה להיות סופרמן, או תקראו לזה איך שאתם רוצים, שבן אדם יהיה בסדר עם 100 אמהות, שהקשר של בן אדם אחד עם 100 אמהות. אני יודעת לא היו לי בעיות עם רוב האמהות, אבל הספיק לי כמות של כמה חברות שהתמרמרו מאוד על צורת חלוקת הבגדים בשביל להסיק את המסקנות שלי. אני חושבת שהשיטה הזאת שהתק"ם מציע, ולא קיבוץ מפלסים, התק"ם מציע, זה הדבר הכי טוב גם לילד, גם להורים וגם למחסנאית. פה יש אפשרות לאמהות לבחור את הבגד הכי מתאים לילד, הצבע הכי מתאים לילד, הטיב הכי מתאים לילד. הכוונה שלנו היא להמשיך לתפור בבית להורים שיהיו מעוניינים בזה. להורים שיהיו מעוניינים. אני יודעת שיש הורים שלא מעוניינים, אבל הכוונה שלנו היא להמשיך לתפור בבית שהבגד יצא זול יותר. עכשיו, מי שמעוניין לקנות בשוק, בוודאי ששם יהיה יותר זול, אבל לא אותו עתיד. לפי ההקצבה שהתק"ם הקציב לכל גיל, אני חושבת שאפשר להסתדר עם זה יפה מאוד עם הבגד, אם יתפרו את הבגדים בבית. היום אני את הסכום הזה לא מוציאה, הסכום שמצוין פה, אני לא מוציאה על כל ילד, אני מוציאה פחות. ואני אסביר מדוע. יש פה עניין מאוד מוזר שאני נתקלתי בו ברגע שנכנסתי לתפקיד הזה. כששאלתי למה זה אצלנו ככה, אז אמרו לי ככה החליטו. יש התקציב שהיום הנערים מקבלים מגיל 12 עד 18, יש להם תקציב. התקציב הזה הנערים שלנו מקבלים אך ורק לבגדים עליונים.
זאת אומרת שהמחסן צריך לספק לילדים האלה תחתונים, גרביים, חזיות, מדי פעם מגבת, מדי פעם סדין. כל הפריטים האלה יוצאים מתקציב אחד, ביגוד הילדים. זאת אומרת שאני צריכה להסתדר ולהוציא את הסכום הזה מהגיל הצעיר יותר, כי לי לא מוסיפים פרוטה אחת לתקציב הזה. אני צריכה להסתדר, אז איך אני מסתדרת? אני, למשל, לילד בגיל גן, לא יכולה לקנות כל ארבע שנים מעיל, לילד שהיום בכיתה שזף, רק רציתי מאוד לקנות לפני שנה מעיל, לא הספיק לי התקציב, ואותו דבר השנה רציתי לקנות לילדים בגן מעילים, לא הספיק לי התקציב. יש עוד דבר אחד שהוא, לפי דעתי,